הנה אני שולח. שכל מלך כל בת, גם אתה. תלו ביום אחד, רק ביום הולדת, רק ביום הולדת. מי מוחא כפיים כעת שאני אראה אותו? טוב, בוא תראה מי מוחא כפיים חזק אתה נותן לו, בוא. כולם, שום, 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 בוא. מי שמוחא כפיים חזק אתה נותן לו. שום, שום. הנה, יפה מאוד. מעניין מי יקבל את הפרס הבא. לא משנה מה זה ביום הולדת. כולם להכין את הידיים ככה. אנחנו נתקע בחצוצרות את השיר טרו טרועה ואני אתן את הפרס. מוכנים? וטרו טרועה, טרו טרועה, יום הולדת, הנה בא. יום הולדת, הנה בא. טרו טרועה.